האם חתול עשוי להסתדר עם האוגר? חתול הינו חיה טורפת מטבעה ולכן חשוב לשים לב כי הוא עלול לטרוף בעלי חיים הקטנים ממנו פיזית. כמו כן, לחתולים יש נטייה לרדוף אחרי דברים שבורחים מהם ולכן מומלץ שלא לשחרר את האוגר בסביבה של חתול. עם זאת, הסיבה המרכזית שחתול כנראה יוכל להסתדר עם האוגר שלכם היא פשוט העובדה שאוגר נמצא רוב הזמן בתוך הכלוב שלו. משום כך, חשוב לוודא שאתם לא משחררים את האוגר בסביבתו של החתול על מנת שלא ינסה לתפוס את האוגר בתור משחק וחלילה לפגוע בו בטעות. האם כלב עשוי להסתדר עם אוגר? כלב, בדומה לחתול, הינו גם חיה שנהנית ממשחק עם דברים שעשויים לברוח ממנה ולכן הוא עלול לרדוף אחר האוגר הקטן במידה והוא ישוחרר לחופשי מהכלוב. עם זאת, גם כאן יש לנו חדשות טובות לגבי מערכת היחסים הפוטנציאלית של הכלב והאוגר והיא פשוט העובדה שהאוגר נמצא בתוך הכלוב ברוב שעות היום ולכן